שלום, הצופים יקרים. ברוך השם, אנחנו בפרשת שלח. בשלח, השם אומר למשה, שלח לך מרגלים ויתור את הארץ. שואל המדרש, מה זה שלח לך? היה צריך להגיד שלח. למה לך? כי אתה רצית את זה, אז זה לך. אתה רצית. לא הייתה לך אמונה בי שהארץ היא טובה ויפת מראה, וזה ארץ ישראל, ארץ שברוך השם זוכים בה, ארץ זבת חלב ודבש. אתה רצית. אתה רצית, לא האמנת בי? אז תתחיל עכשיו את האיסורים. הרבה פעמים אנחנו לא מאמינים בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא אומר לנו הרבה דברים, ואנחנו רוצים לפתור את הבעיות בכוחות עצמנו. כלומר, שאנחנו למשל, יש הרבה דברים שאומרים, אני אפתור את זה, אני יודע איך לעשות כסף, אני יודע איך לחנך ילדים, אני יודע איך השלום הבית שלי. נכון, את יודעת. יש הרבה דברים שאת באמת יודעת, ואת יודעת לעשות אותם יפה מאוד, ולמדת אותם, ואת מאוד מאוד מוצלחת בהם, נכון מאוד. את יודעת הכל, הכל, הכל מכל, אבל את לא יודעת דבר אחד, שיש בורא לעולם, והקדוש ברוך הוא מנהיג את הבריאה, והשם יתברך, כשהשם יתברך אומרת, זה ארץ דבת חלב ודבש, אז תאמין במשה רבנו, אפילו משה רבנו. לכן, משה רבנו התייסר הרבה מאוד עם המרגלים. הם דיברו את דיבת הארץ. כי אם משה רבנו היה חוסך את זה, והיה מלא אמונה בקדוש ברוך הוא, והיה יודע, השם אמר שזה ארץ טובה, אז בשביל מה צריכים לשלוח מרגלים? כן, אותו דבר עד בחיי יום יום. את יודעת הרבה דברים, נכון, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים הכל, ברוך השם בדור שלנו, הכל יודעים. אבל דבר אחד, אנחנו לא סומכים על הקדוש ברוך הוא, על האמונה, על התפילה. את יודעת הרבה דרכים, הרבה טריקים לפתור את הבעיות שלך, אבל את הדרך הכי מוצלחת שיש, ואת הדרך הכי בטוחה שיש, ואת הדרך הכי חשובה שאת יכולה לפתור את הבעיות שלך, זה דרך התפילה, דרך האמונה הקדושה, דרך להאמין בשם שהשם יסדר לך את היום, שהשם יסדר לך את הבעיות, שהוא הכתובת היחידה והמיוחדת בשבילך. השם יצליח אותך, תשתמשי בדרך הזאת, ואת בוודאי תפתרי את כל הפתרונות שלך.